אחד הדברים שבילקוט שלנו אנחנו שמים לשנה הבאה זה סק. הדבר של סק זה דבר של קבלה מאבותינו הקדושים. אבותינו, אבות אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אבות אבותינו, שאבות אבותינו הקפידו בלבישת השק כל פעם שהיה להם צרה וכל פעם שהיה להם בעיה. כמו שיעקב אבינו, מתי שהיה לו בעיה, ובאו ליעקב אבינו ואמרו לו טרוף טורף יוסף חיה רעה חלטו, יעקב אבינו לקח את השק ולבש את השק, זה נהיה הוא ובניו ובני בניו עד סוף כל הדורות המלאכה של הילדים שלו, שכל פעם שיש להם צרה וכל פעם שיש להם בעיה ללבוש את השק, שזה מה שמוציא את הצרה ואת הבעיה מהבנים שלו, מהנכדים שלו, נהיה דבר לדורי דורות. מתי שמרדכי היהודי שמע שהמן הרשע חתם את הגזרה, הלך מרדכי היהודי לבש שק. רב חלבו אומר, כל מי שלובש שק ומתענה ואומר אני לא מוריד את השק ממני עד שבקשתי תענה, השם עונה לו על הבקשה שלו. רבי אלעזר המודעי 3.5 שנים לא הוריד את השק. כל עוד שרבי אלעזר המודעי היה לובש שק, ביתר לא נפלה. רבותינו הקדושים אומרים, כל פעם שהקדוש ברוך הוא רואה שק, הקדוש ברוך הוא מיד עונה. דע כי הלובש שק ומתפלל לפניו יתברך ושואל ממנו שאלתו, קוראים לו גזר דינו. כל גזרות רעות שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא מבטל בכוח לבישת השק. שק ואפר יוצא לרבים, תציעו לכולם, תלבשו שק ואפר, תגידו לכולם, תיקחו שק ואפר.